את הדברים האלה של בן גוריון אין אחד שלא מכיר. אבל מעטים מאיתנו מכירים את הישיבה הדרמטית שמובילה לאותו אירוע. הישיבה שמתחוללת ב-12 במאי 1948 בתל אביב. ישיבה עליה כתב מזכיר הממשלה ביומנו, ספק אם נקרא אי פעם מניין יהודים להכריע על גורלה של ההיסטוריה היהודית. ב-12 במאי 1948, מתכנסים בתל אביב אנשי מנהלת העם. מנהלת העם זה הגוף הביצועי של המדינה שבדרך. עוד אין לנו ממשלה, עוד אין לנו כנסת, אבל יש לנו את מנהלת העם, הגוף שמוציא לפועל את מדיניות היישוב. בראשו עומד בן גוריון, וחברים בו בסך הכל 13 איש. אם כן, מדוע מדברים על מניין אנשים? מדובר ב-13 איש. אלא שלאותה ישיבה גורלית הגיעו רק עשרה. שניים היו תקועים בירושלים הנצורה, לא הצליחו להגיע לתל אביב. אחד נמצא בארצות הברית, נותרו עשרה. הישיבה מתכנסת ויש להם דבר אחד להכריע עליו, מכריזים על מדינה או לא מכריזים על מדינה. לכאורה ברור, מכריזים על מדינה. אלא שהדברים לא ברורים בכלל. היה להם ברור שאם יכריזו על מדינת ישראל, יפלשו צבאות ערב. חמשת צבאות ערב, סוריה, לבנון, עיראק, ירדן, מצרים, יפלשו למדינה, והסיכויים קשים מאוד. צריך להבין שיחסי הכוחות הם פערים אסטרונומיים לטובת צבאות האויב, בנשק, בכוח אדם, באימון. אני מדמיין את אותם עשרה יושבים בחדר כשהם יודעים שהחלטה שגויה עלולה חס וחלילה להביא לכישלון. וכישלון פירושו הפסד, והפסד פירושו עוד אושוויץ, פירושו השמדת היישוב היהודי בארץ ישראל, פירושו סופו של החלום הציוני. והם יושבים וצריכים לקבל החלטה. ראשונה להגיע לדבר בפני אותם מסערה היא גולדה מאירסון, גולדה מאיר. גולדה יצא רק ימים קודם לכן להיפגש עם עבדאללה הראשון מלך ירדן. היו קשרים חשאים עם המלך עבדאללה, הייתה תקווה שהוא לא יצטרף למלחמה. גולדה מחופשת לאישה ערבייה, נשלחה להיפגש איתו. היא נפגשת איתו, והמלך עבדאללה אומר, אני מצטער. היום אני אחד מחמישה. אני בברית עם מנהיגי ערב האחרים. אינני אדון לעצמי. אם תיפתח מלחמה, אני אשתתף. זוהי מכה קשה. הצבא הכי חזק במזרח התיכון באותה עת זה הצבא הירדני. צבא עם חימוש בריטי, עם אימון בריטי, עם מפקדים מרמת סמגד, לפעמים מ"פ ומעלה, בריטים. גולדה, כשהיא חוזרת לכיוון ישראל, רואה כבר את טורי המשוריינים פונים מערבה. זוהי מכה קשה. פניהם של העשרה נופלות. עוד היא מדברת, והוא בא. משה שרתוק. משה שרת. משה שרת חזר רק כמה ימים קודם לכן מארצות הברית, שם נפגש עם ג'ורג' מרשל, מזכיר המדינה האמריקאי. אותו ג'ורג' מרשל מבין דבר או שניים במלחמה. בכל זאת, הוא היה רמטכ"ל של צבא ארצות הברית במלחמת העולם השנייה. להילחם הוא יודע, מלחמה הוא יודע, ולג'ורג' מרשל יש מילים קשות אל משה שרת. אתם לא תנצחו. תכריזו על הפסקת אש. ויותר מזה, אם בכל זאת תצאו למלחמה, אני לא יכול להבטיח לכם שארצות הברית תעמוד לצדכם. ב-11 במאי נוחת משה שרתוק בארץ וחש אל משרדו של בן גוריון. ישנן כמה גרסאות למה שמתחולל שם. הנה אחת מהן. שרתוק מספר לבן גוריון על מה שקרה בפגישה ומוסיף ארבע מילים. אני חושב שהוא צודק. על מה שמתרחש אחר כך, כאמור, יש כמה גרסאות. בן גוריון ניגש אל הדלת, נועל אותה ומניח את המפתח בכיסו ואומר למשה את הדברים הבאים. תקשיב לי היטב, משה. אנחנו ניגשים מחר לישיבת מנהלת העם, ואתה לא יוצא מהחדר עד שאתה מבטיח לי דבר אחד. תספר דברים כהווייתם. ספר בדיוק מה אמר ג'ורג' מרשל, שאין לנו סיכוי, שארצות הברית לא תבוא לעזרתנו. אבל אתה לא יוצא מכאן עד שאתה מבטיח לי דבר אחד, שאת ארבעת המילים האחרונות, אני חושב שהוא צודק, אל תאמר. משה שרתוק מבטיח, ובאמת, באותה ישיבה גורלית, משה מוסר את דברים כהווייתם, אך לא מוסיף את דעתו האישית, שבן גוריון הכיר בחשיבותה. עוד הוא מדבר, והם נכנסים. נכנסים ישראל גלילי. אפשר לומר, מאבות הביטחון של ישראל, ראש המפקדה הארצית של ההגנה בעבר, ואיתו יגאל ידין. יגאל ידין באותם ימים הוא הרמטכ"ל בפועל של מלחמת העצמאות. הוא מנהל את המלחמה. שואלים אותם, תגידו, ואם נכריז על מדינה? ואם צבאות ערב יפלשו? מה יהיה עלינו? אני רוצה להקריא לכם את התשובה שמוסר יגאל ידין לוועדה המכובדת. לקחתם אותי מאמצע הקרב. והייתי מוכרח להפסיק לטפל בדברים. אתם מבינים? זו הישיבה הכי חשובה, הכי גורלית באלפיים שנה האחרונות. הישיבה שתכריע את גורל עם ישראל ומדינת ישראל. אבל הקרבות כל כך קשים. המצב כל כך קשה של הרמטכ"ל, כמעט ואין זמן להתפנות אליה. לקחתם אותי מאמצע הקרב, והייתי מוכרח להפסיק לטפל בדברים. אם אני רוצה לסכם ולהיות זהיר, הייתי אומר ברגע זה שהסיכויים שקולים. מאוד. ואם לכנות יתר, הייתי אומר, שהיתרון שלהם גדול. אם אמנם יעלה כל הכוח הזה ויילחם, שלהם גדול. ועם הנתונים האלה, עם גולדה שאמרה שעבדאללה הצטרף ללחימה. עם משה שרתוק שאמר שארצות הברית אולי לא תבוא לעזרתנו, ומעריכים שם שנפסיד. עם יגאל ידין שמסביר לנו שהסיכויים שקולים, ואם להיות הגונים, הסיכויים של האויב גדולים יותר, הם ניגשים להצבעה. הישיבה אורכת שעות רבות, מן הבוקר עד שעה מאוחרת בלילה, ולבסוף מתרחשת הצבעה. על חודו של קול, שישה אל מול ארבעה, מחליטים לא להחמיץ את ההזדמנות. בן גוריון והאנשים שאיתו בחדר מבינים שלפעמים יש הזדמנות שאי אפשר להחמיץ. גדולתם של אותם אנשים באותו רגע היא לזהות דבר שהוא לפעמים חשוב יותר מנשק, חשוב יותר מעוצמה צבאית, וזה רוח לחימה. זה גודל השעה. הם מחליטים על חודו של קול ללכת על זה, להכריז על עצמאות. יומיים לאחר מכן נשמע קולו של בן גוריון המכריז על הקמת מדינת ישראל. והשאר, השאר היסטוריה.